שוב אנחנו כאן בסלון של סלומון, הכל כמעט מוכן בסלון של סלומון, עד שיצא עשן בסלון של סלומון, אז בוא נרים את הבניין. שוב אנחנו כאן בסלון של סלומון, כולנו בעניין בסלון של סלומון, יש לנו את הזמן בסלון של סלומון, אז בוא נרים את הבניין. שוב אנחנו עכשיו עובדים על זה, מגלגלים את זה, לא מאשרים את זה, כי יום ראשון מקליטים את תאגים את זה, והנה מחשבות על גרופיות, שאלות אקוטיות, חודרים ללב לפיות עם צמד של אקוסטיות, שתינו דריקי מג'יי לא מדיידו, שתינו וויסקי כי אנחנו בהיידו, אמרתי בוא תעלוי לדירה פה, אבל שי אמרה לי די ודיידו אמרה לי לא, אדם בחר אלפא נושא את הגן, יצר הישרדות חזק ורצון להתברכן, מי ניתן קבלות וניסיון, אבל מי אני? הטורף, הטרף או הפיתיון, יש לו פה גדול, חם, נינה וטונה, צ'בים, אז אני כל הזמן צריך מקום לשפוך את החרוזים, אבל החיים צרים מדי ורק פחד אני חס, דבר גם תסיף גם את המיקרופון אליי. בסלון של סלומון הכל כמעט מוכן בסלון של סלומון, עד שיצא עשן בסלון של סלומון, אז בוא נרים את הבניין. שוב אנחנו כאן בסלון של סלומון, כולנו בעניין בסלון של סלומון, יש לנו את הזמן בסלון של סלומון, אז בוא נרים את הבניין. שוב אנחנו שיצא עשן בסלון של סלומון, אז בוא נרים את הבניין. שוב אנחנו כאן בסלון של סלומון, כולנו בעניין בסלון של סלומון, יש לנו את הזמן בסלון של סלומון, אז בוא נרים את הבניין.